שחררו אותנו ממעצר הבית, כך מבקשים תושביה המבוגרים של שכונת הדר יוסף שבתל אביב. הרפורמה בתחבורה הציבורית מקשה מאוד את היציאה מהשכונה. הנפגעים העיקריים הם התושבים המבוגרים. כל הפרטים בכתבתו של אבי סופר. צלח חדורי מהדר יוסף לא יוצא מהבית כבר חודשים ארוכים. מאז 4 חודשים שהפסיקו עם האוטובוס של 40, אני במעצר בית, ממש. הרפורמה בתחבורה הציבורית במרכז קלה את התושבים המבוגרים בשכונה. אם אני רוצה לנסוע לקניון, שזאת נסיעה מהדר יוסף עד הקניון כולה, 7 דקות, מדוד, זה יוצא לי איזה חצי שעה, 3/4 שעה לפעמים. עד לא מזמן היה להם מוצא סביר מהשכונה. קראו לו קו 40, הוא הגיע למרכז המסחרי, מרחק הליכה קצרה מבתיהם, והסיע אותם למרכז העיר. הקו כבר לא עובר כאן יותר. ובסופים אני מבטלת את הנסיעה. אני אומר שאת צודקת, אבל הוא לא הכתובת. הרסו לנו את החיים, ניתקו אותנו לגמרי מתל אביב. בצער להם, נאלצים התושבים לחפש פתרונות יצירתיים. טוב, ומה עכשיו? ביטוק זמנת... שיכולה זה זה, נו. איפה ללחוץ? זמינות. המנוי. נו, איפה אתה ראש העירייה? נו. הרגו אותנו הוא ושר התחבורה. גם אופניים אי אפשר לקחת. תכירו את אהרון, נהג הסעות פרטיות, שמסיע, כשהוא יכול, את התושבים למרכז העיר ובחינם. אני עושה שירות הרבה לאנשים, אני רואה אותם בתחנות מחכים, לוקח אותם, מעביר אותם לכביש הראשי, ובגלל לעזור. אמת באמת, את האמת הוא כבר כמה חודשים בתוך הבית, גם לי נמאס, זה אי אפשר להיות כל הזמן ביחד. הדרך לצאת מהשכונה בלא מונית היא הליכה רגלית של למעלה מקילומטר לרחוב שטרית הסואן והמסוכן. עבור צלח בן ה-81 זו ממש לא אופציה. לא הלכתי לשם, לא יכול. קשה מאוד. זה לא מעבר, לא רגיל בכלל, מסוכן ממש. בינתיים המאבק הציבורי של התושבים לא מוביל לתוצאות. עד שזה יקרה, צלח המשיך להיות כלוא במעצר הבית. שיחזיר לנו את ה-40. זה עורק ראשי של הנשמה שלנו.